משיח יודע שמשיח, נגמר העניין. יודע בוודאות. כל משמיים דיבר איתו. לא יתעסק עם זה. בורא עולם דיבר עם המשיח ישירות. אמר את זה בשבוע שעבר עם שלישי. כה אמר השם, תצא אל העם, המלכות בידך, וזאת הישועה. לך תושע את עם ישראל. לאף אחד לא אמר את זה, רק לאחד יחידי, והוא יודע בדיוק. ותפסיקו אנשים לעשות צחוק בדבר הזה. בורא עולם מדבר, זה לא כל רגיל. אם אדם עשה את דברים כאלה שיגיד דיברו עשו, הוא לא יחיה. הוא בסכנת חיים. תזהרו לכם. אל תפתור את העם. אל תבלבלו את האנשים. ובורא עולם יעזור שלא יתבלבלו אנשים. מה שאני אומר לכם זה אומר בורא עולם. לא סתם אני מדבר. אני עושה מה שרוצה בורא עולם, אני עושה רצון השם. כדאי לכם להאמין ולקיים ולעשות. לא יכול לדבק בקדוש ברוך הוא. וכל מה שאמרנו, ככה אמר הקדוש ברוך הוא, לכבוד הקדוש ברוך הוא, לכבוד שם שמיים, לכבוד התורה, לכבוד היהודים, כל מה שדיברנו, 10 שנים אחורה, או 12 שנה אחורה, או 10, הכל קרה בדיוק, הכל לשם שמיים, הכל, לא נעים להגיד את זה, אבל זה הכל לשם שמיים, לכבוד הקדוש ברוך הוא. כל מה שאמר הקדוש ברוך הוא העביר לעולם הזה, ככה יהיה בדיוק. זה לכבוד הקדוש ברוך הוא, לכבוד עם ישראל, לכבוד כדי שתאמינו שבורא עולם איתנו כל הזמן. כל מה שדיברנו, מה שכתבנו 10 שנים אחורה, הכל קרה בדיוק. אז למה לכם להתנגד למלך המשיח? למה? למה לכם? לחבל? לא חבל לכם? מי שלא בקי בעיניה של משיח, שסתום את הפה שלו, אומר הקדוש ברוך הוא. תסתום את הפה לפני שהקדוש ברוך הוא יסתום לך את הפה. ואם יסתום לך את הפה, אתה לא תחזור בזה. גמרת עם הפה שלך. מי שלא בקי בעיניה של משיח, שסתום את הפה שלו. לא יודע, שפתח ספרים ילמד. פתח ספרים, יקרא מזה דוד, מזה משה, מזה יוסף, מזה שליחים, מזה נביאים, ידע בדיוק מזה מלך המשיח. נתן בו בוררם כל הסימנים למלך המשיח. הוא רוצה להציל אתכם. הוא רוצה להציל אתכם, בורא העולם רוצה להציל אתכם את היהודים. עכשיו הגאולה האחרונה, זאת עכשיו, יש משיח חי וקיים, נולד בישראל, נולד בארץ הקודש, גם מרכז הארץ, ולא שחלף מרכז, לא מרכז הארץ תל אביב, מרכז הארץ זה מיד ומתולה, מאמצע אמצע שארץ ישראל. ולא שחלף בגזר, לאף בגזר לא שייך. בודד ולבד. יותר בורא עולם. לא יגידו למה זה לא, לא יגידו זה אשכנזי, למה ספרדי, למה הוא ככה והוא ככה, לא יגידו שום דבר, לא שייך לאף אחד. זה מוקלט, ועוד מה, תגידו, איי, איי, איי. איך היינו סתומים ואטומים? אז לא להגיד אין סתומים ואטומים, תתעוררו עכשיו. אז הקדוש ברוך הוא אומר לכם, עכשיו אתם, גאולה ראשונה נעשיתי הכל. בגאולה האחרונה,
אתם תבקשו אותו מבורא העולם, תצעקו כל היום, תעשה משיח, משיח, משיח כל היום, וחצי עולם מכיר אותו, מפרסמים אותו לזה, וגם לומר כל אחד לאחד יגיד לחברו, יש משיח, עובד ופועל, שלא ימין, לא בכוח להגיד לו שלא, שלא ימין, חך ימין. כל דבר בהתחלה שמפתיעים אדם לא מאמין, אומר לך מה? הוא ככה מסמן להקל את זה, זה בשביל הפתעה. אז לא לחוב מהם, להסביר שיש משיח פועל ופועל, כדי לכם גאולה לדבק בזה. והסימנים הם ככה, קורונה ואין ממשלה, אין ממשלה, בעולם כל אותו הוא, זה הסימנים. וכל מדינות הערב, מדינות הערב סביבנו, מתו כולם, מתו ויעודו כולם. ויבקשו מהקדוש ברוך הוא שיפרסם את מלך המשיח, שיפרסם אותו, עוד יתפרסם, עוד יתפרסם, כשיהיה פרסום גדול בעם ישראל, בורא עולם, נסביר לכם שזה עובד. הקדוש ברוך הוא משיח לא יכול לבשר את עצמו, משיח לא מדבר על עצמו, אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שעם ישראל יבקש אותו ממנו. אז בורא עולם, כל דור הם מביא משיח, כל 100 שנה, 120 שנה מביא משיח לעולם. משיח בא המון גלגולים לעולם הזה, 10 גלגולים בעולם הזה. זה אחרון, בא המון גלגולים. יש את כל התורה של התורה של התורה של התורה של 10 גלגולים. זה לא בגלגול הזה למד המשיח תורה, מגלגולים לפני זה בא המשמע ענקית של מלאי התורה. בדור הזה שהוא בא, גידל אותו בורא עולם, מכין אותו מגיל אפס, מגיל מהרחם מכין אותו. הכין את האמא שלו, הכין את הרחם, משם מנו משיח. היום זה אחרון, זה הסוף, נמצא אחרון פה, נמצא בארץ אחרון. אין לו מחליף, לא מחליף אותו ולא יחליף אותו ולא מחליף אותו. כבר הכין אותו הרבה שנים, איך להתנהל עם עם ישראל. איך, הכין אותו, איך הוא מתחבר אליו ומדבר דרכו. זה לא פתאום יום אחד מכין אותו, ביום אחד פתאום ייתן לו הוד לפעול מול עם ישראל. אבל בורא עולם מכין אותו מזמן מזמן, וזה אחרון. אין עוד 100 שנה מתי יתחלפו, זה אחרון. זה טוב שמתנגדים שמאל וימין, חשמל ופלוס ומינוס חשמל ביחד, מנעים מנועים. אם כולם היו טובים אז זה אפלה. מה זה מתנגדים? עם שכל מתנגדים, בודקים, בודקים, הבינו, שותקים, זהו. לא השתיקו, בעולם השתיק אותם. בעולם אין הבעיה שאנשים מתעניינים, סקרנים. יש לו בעיה, שולחים נגד משיח צדקו. ומי שהולך נגד המשיח, שתבדוק אם הוא יהודי או לא יהודי, מי זה אבא שלו, מי סבא שלו או סבתא שלו. כי משיח בא להציל אותנו, בא לגאול אותנו. פה שומעים רק אמת. מי שלא שומע את האמת ולא רוצה לשמוע פה את האמת, הוא שקרן. אז הוא יש בעיות עם עצמו של אמת. מי שמאמין מה שמדברים, הוא איש אמיתי. אתם יכולים לכתוב, להקליט, לצטט, יבוא זמן ותראו שהכל נכון מעל נכון של נכון, אמת של אמת של אמת. אז חבל לאנשים החכמולוגים להתווכח סתם.